מה אתה איזה מבטים ואיזה תפסיק רואי? לא, אני אגיד לך טוב. מסתדר, זה אל תתגיד. נמשך אותה חייבת, תזהר, אם אני יכול טוב. חבר'ה, אם אתה רוצה, אפשר להתגיד. באמת? אתה תמיד, מה זה כמו אח קטן? אתה יודע, עם כל הטלפונים בטירונות, במקלחות. שאלו אותו איפה עומר, מה אתם שואלות אותו? הוא בפנים, הוא אמר. הוא בפנים. אני לא מאמין.